אנחנו בהרי רוצים לתת לכם, הרופאים, את השירות הטוב ביותר. לכן, חשוב לנו להיות שם בשבילכם כשאתם צריכים אותנו. בבית החולים, במרפאה, בלימודים לבחינות, בכל מקום ובכל ערוץ תקשורת. אנחנו בהרי תמיד איתכם. מעכשיו נוכל להיות איתכם אפילו יותר. ההסתדרות הרפואית בישראל מציגה אפליקציית הרי לטלפונים חכמים. הורידו עכשיו את אפליקציית הרי לטלפון שלכם ותיהנו מגישה קלה ומהירה למגוון רחב של שירותים ומידע. חשבו את שכרכם הצפוי בעזרת מחשבוני השכר. שלחו פניות ישירות להרי בכל נושא. חפשו משרות ומרפאות להשכרה. קראו על אירועים, השתלמויות וכנסים. קבלו מאיתנו עדכונים מקצועיים ותעסוקתיים. חסכו זמן וכאב ראש ובצעו באפליקציה תשלומים מקוונים ועוד. כמעט כל השירותים שלנו זמינים עבורכם מהיום בלחיצת כפתור מהטלפון הנייד. ועל אלה שעדיין לא, אנחנו עובדים במרץ. האפליקציה תואמת למערכות ההפעלה iOS ואנדרואיד וזמינה להורדה מהחנויות הרשמיות. ההסתדרות הרפואית בישראל, תמיד איתך.